שחורים ושיער צבוע ודברים כאלה. כיוון שאת תלמידה, איך משלבים את הסגנון הזה עם תלבושת בית ספר? יש לי מספיק מזל שאני בבית ספר שאומנם יש תלבושת אחידה, אבל הם מרשים לי לבוא עם שיער צבוע, אז אני פשוט באה עם דברים שחורים או נעליים גדולות וזה, ועם השיער שלי, כן. מי הבא בתור? אוקיי, אריאל, בסגנונה אוג'י. היי, שלום, קוראים לי ארי, אני בן 23. אני עשיתי אוג'י. זו אופנה שגיליתי רק לפני שנתיים, כאשר הייתי בהרצאה על אופנת הלוליטה, התרחשה בכנס למעשה בתל אביב. נכנסתי להרצאה ומאוד התעניינתי ולמדתי במשך שנתיים לעומק של הסגנון הזה. מצאתי דברים שאני אוהב בו, דברים שחיברו אותי לסגנון הזה, בעיקר הלבוש הנסיכי הזה, מאוד מלכותי כזה, שאני מאוד מתחבר לזה, כי זה כיף להיות בלבוש הזה, להרגיש פנסי, וגם איפור הזה שהוא קצת רך ונעים, ואני מאוד אוהב את זה. כן. שואלים, ראינו כאן הרבה לוליטות היום, אבל אוג'י יחיד. שואלים איפה ניתן להשיג בגדי אוג'י מבחינת מותגים? אתה יודע קצת לענות על זה? או שאני... אני יכול קצת, אבל תתקני אותי אם יש דברים להוסיף. אני אישית לא דוגמה, כי אני הלכתי לחוץ לארץ, טיילתי בווייטנאם, ואז מצאתי תופרת אישית שעשתה את זה עבורי. אבל יש חנויות באינטרנט כגון Closet Child, Bodyline, רוצה להגיד עוד כמה? כל מי שמתעניין באופנת אוג'י, יש טמבלר, חשבון טמבלר מאוד מאוד מומלץ להיכנס אליו, שנקרא Palace of Princess. תרשמו לכם את זה בטלפונים, Palace of Princess. שם יש מידע על אופנת אוג'י ועל איפה ניתן להשיג, מותגים, הכל. מי הבא בתור? אוקיי. היי לכולם, תודה שהגעתם היום. אנחנו מאוד מעריכות את זה כולנו פה. אני שיראל, אני בת 25, אני לומדת עיצוב אופנה, והיום אני לובשת אולד סקול לוליטה, שזה לוליטה מהעבר הרחוק שלה. לדוגמה, הסט של החצאית והקייפ והבונט הם ממותג שנקרא מטמורפוז, ומשנת 1999, אז נראה לי הם בגיל של חלק מהאנשים בקהל. וחוץ מזה אני לובשת לוליטה די באופן שבועי, והמשפחה שלי חושבת שאני מאוד מוזרה. אבל אני אוהבת את זה ואני נהנית מהלבוש הוויקטוריאני. אוקיי, יש לנו שאלה אחת מהקהל, וכיוון שאנחנו כאן 3 לוליטות, אני מניחה, נוגה תצטרפי אלינו. אני מניחה ששלושתנו נוכל לענות על השאלות האלה. השאלה הראשונה היא, וואו, זה ממש יקר, איך אתן מממנות את זה? אז אוקיי, לפי הסדר. עבודה. אני עובדת בתמיכה טכנית ביום יום, ואני פשוט קונה הרבה מאוד יד שנייה. כל הלבוש שלי היום הוא יד שנייה, שאני קונה מיהו ג'פן, וזה כן יקר, אני לא אגיד שלא, אבל זה הרבה פחות יקר ממה שחושבים. אני גם קונה יד שנייה בדרך כלל, והאמת שהסיפור ספורט הוא בקצרה. הסמלת לוליטה הראשונה שרציתי יצאה ב-2009, אני התאהבתי בה כמה ימים לפני שהיא יצאה, פרסמו תמונות. רק ב-2015 יכולתי לקנות את זה בגלל שאז הייתי חיילת והרווחתי כסף משל עצמי, ועכשיו כמו שיראל בעזרת עבודה ויד שנייה. כן, מה שהן אמרו. אני אוסיף ואומר שלאחרונה השוק של לוליטה מתרחב. גם אפשר להשיג בארץ בגדי יד שנייה דרך קבוצה שנקראת ישראל לוליטס, אוקיי? שזה הקבוצה של אופנת לוליטה בישראל. מעבר לזה יש מותגים שהם יותר זולים, יותר יקרים, אפשר בהחלט לממן, גם עם תקציב נמוך. אני הוכחה חיה לזה, אוקיי? והייתה עוד שאלה, איך אתן מרכיבות את התלבושת? מה התהליך? זה נראה מאוד מורכב.
אז לי בדרך כלל אני רואה פריט מרכזי, נניח במקרה הזה זה הסט של החצאית והכל, ואני הולכת לפי זה, אני הולכת לפי הצבעים של זה, אני הולכת לפי הפים של זה. נגיד פה יש הרבה ורדים בהדפס, אז יש לי גם טבעות של ורדים וגם ורדים על הנעליים, והולכים לפי הצבע ולפי הרעיון מאחורי הלבוס. בעיקרון יש המלצה לכל לוליטה חדשה, אם יש לך נגיד 3 צבעים שאת אוהבת, את יכולה להחליט שהם הצבעים הראשיים שלך, ואז יותר קל לך למצוא פריטים שמתאימים לצבעים ההם, ואת משלבת משהו מהאוטפיט הזה לאוטפיט השני. אני לא ידעתי על ההמלצה הזאת, ובמקרה פעלתי לפיה עוד מההתחלה, פשוט כי יש לי 3 צבעים פסטלים אהובים שנפוצים בלוליטה. עוד משהו שלי יש להוסיף בעניין, לפעמים בניית אאוטפיט מתחילה מרעיון מופשט מהשראה כלשהי, בין אם מהטבע, כמו שאפשר לראות היום יש לי את הקרניים האלה שהכנתי בעצמי, ולפעמים פריט אחד, אפילו זה יכול להתחיל מאקססורי אחד קטן, ולאט לאט בונים את הקונספט. כן. אני מאי, אני בת 21 מהוד השרון. שתדעו לכם בכללי, זה נדיר לראות אותי בוורוד. אני בעיקרון התחלתי מאופנה גותית. אני בדרך כלל לובשת כל מיני שמלות עם תחרה ודברים כאלה. פסטל גות זה בעצם אופנה שמאפשרת לי לבטא גם את הצד היותר מתוק, שזה בעצם לשלב את כל מה שאני אוהבת, שזה כל הגולגלות והניטים והדברים האלה, ועדיין להיות צבעונית ושמחה ולראות מתוקה. שאלו אותך שאלה, איך זה מרגיש להיות הבן אדם הכי יפה פה? תודה. תודה רבה ממש, גם שצפיתם וגם לכל מי שהשתתף וכל מי שעזר לי מאחורי הקלעים גם, ממש תודה לכל הדוגמנים. באמת שאנחנו בפאנל מדברות על הסגנון שלנו, שזה גיארו. מה שמבדיל את הסגנון שלנו זה בעיקר האיפור והשיער והציפורניים. מה שנכנסנו איתו בהתחלה זה היה גיארו, אבל בעיקרון אנחנו יכולות ללבוש כל בגד וזה עדיין יכול להיות גיארו בגלל השיער והאיפור מסביב. אז זה יותר סגנון כזה. שאלה מהקהל, האם אתן חושבות שתפסיקו אי פעם ללבוש את הסגנון הזה? ואם כן, אם לא, למה? אני לא יודעת אם אני אפסיק את זה. אני חושבת שבגלל שזה כל הזמן משתנה וכל פעם בא לי סגנון אחר, הגיארו נשאר, הסגנון בגדים משתנה. אז נכון לעכשיו, לא, אני לא חושבת שאני אפסיק. אני לא יודעת מה יהיה בעתיד. כרגע כן אני גיארו, אני אוהבת את זה. וזהו, לא יודעת. אני מקווה שכן. טוב, בעיקרון אני לובשת את הסגנון כבר מגיל 16, היום אני בת 21. הטרנדים משתנים כל הזמן, יש סגנון, זה פשוט סגנון לכל גיל בעיקרון. יש אפילו משהו שנקרא גיארו מאמה, זה היה מגזין שהיה פעיל, עדיין אפשר למצוא אותו באינטרנט. אני לא חושבת שאני אפסיק אי פעם להתלבש ככה, כי זה אדיטוד שהוא ממש כיפי, לייפסטייל שהוא כיפי. אני ממליצה לכולם אפילו לנסות לבדוק באינטרנט, בטוח מישהו פה ימצא את עצמו בזה, כי זה סגנון שמדבר על כולם. ההתעסקות היא באמת עם ציפורניים, שיער, טיפוח, והרבה כיף, אז מומלץ לנסות. אולי אתם מכירים אותי, אולי לא, אני ג'יי, והיקר החמוד הכפרה הזה שעומד פה ולא מתייחס זה רימה. רימה הגיעה אתמול מיפן במיוחד לאירוע, וכן, הוא המעצב של הדברים המקסימים האלה שגם יש בחנות שם, של טוקסיק מון. רימה. I didn't understand anything. What did you talk? But anyway, we met in Tokyo when we had a fashion show in Ikebukuro, and he was a model. Then we met. After that, he came to my store in Harajuku almost every day. And we talked a lot, and I love his style, so I chose him as a model for AC/DC Rock. So the first question for Rima was, what do you think
about the Israeli fashion. Okay, I talk about here, okay? Honestly, you guys are really fashionable. You're doing really good. And recently, many countries are interested in Japanese culture, and they are usually start from manga and games. So they tend to be like a cosplayer. I have been to many exhibitions in many countries, and I saw people who are interested in Japanese culture. They like cosplay, but you know, Harajuku fashion is not cosplay. Harajuku fashion is fashion. So today I saw you guys doing fashion, not cosplay. So that's why I like here, and I feel lots of opportunity in Israel. Thank you. The next question is, do you have a plus size garment in your collection? We used to have only smaller one, like 2 years ago, because Japanese girls are really tiny. Yeah, but like 2 years ago, I thought ACDC rug is not only for Japanese, so we should have bigger one, and I try to make bigger one and really stretchable. So now it's fine, but I can make it bigger if people buy. Yeah, I have to research it though. Tell us about the process of designing a garment, and where do you find inspiration for it? Some of my friends asked me already. Simply, I work in Harajuku every day, so I can feel it, what's coming on next time. But my design, honestly, to be honest, not only sense. I have to learn a lot from like books or some articles, because I've never learned design in school. I'm doing designing for myself, so I use all of my experience for my design. So like not only feelings, I have using my knowledge too. Was it your childhood dream to become a designer? And if not, what was your childhood dream? I wanted to be a designer from like maybe 6 years old. But I didn't practice. So I'm not good at writing. I'm not good at drawing. I'm really bad drawing, but I can make it because I have to do it. Yeah. There's only two choices. You do it or you don't do it. And I choose I do it, so I can do it. Words of wisdom פייסבוק, הרג'וקו פאשן ישראל, אוקיי? ושם תמצאו המון מידע על אופנת הרג'וקו, איפה ניתן למצוא אותה, וכמובן תמונות וסרטונים מהאירוע. מוזמנים כמובן לבקר באתר של ACDC רג, אוקיי? אנחנו נשים את הלינק גם כן בעמוד שלנו, אוקיי? ונתייג אותו באינסטגרם. אוקיי, so anything else? Yeah. תודה. תודה רבה. הייתם קהל נפלא ונהדר, ואנחנו נתראה באירועים הבאים. תודה